אז אני רוצה להציג בפניכם מספר דוגמאות לגבי צורן גזירה וצורן נטייה שיכולות לעזור. אז אם אני מדברת על בטני כואבת מאוד, אני מזהה פה שייכות, כן? בטני הבטן שלי כואבת מאוד, ולכן זה יהיה צורן נטייה של שייכות. השומן הבטני ניתן להסרה בניתוח או באמצעות אימונים. עכשיו אני מדברת פה על השומן הבטני. בטני מתאר את השומן. איזה שומן? שומן בטני, ולכן זה שם תואר, ולכן זה צורן גזירה. בחנתיה בתאריך מתאים, בחנתי אותה. אנחנו מדברים פה על מילת היחס אותה, כן? אותו, אותה, אותם, אותן, ולכן זה צורן נטייה. הסופה גרמה לנזק כספי רב. איזה נזק? כספי. כן? מדובר בשם תואר, ולכן זה צורן גזירה. נזק כספי. וכספם הושקע בקרן סולידית ביותר. הכסף שלהם, כן? וזה צורן נטייה. מכיוון שמדובר בשייכות. הכסף שלהם שייכות. אז תזכרו לא להתבלבל בין בסיס פלוס סיומת וצורן סופי לבין צורן נטייה. צורן נטייה בכלל לא מתייחס לסיומת, אוקיי? ולזכור את הסוגים שדיברנו על סמיכות, דיברנו על שייכות, דיברנו על נטייה של רבים רבות, דיברנו על נטייה של נקבה, דיברנו על נטייה של פעלים, דיברנו על נטייה של, כן, מילת יחס את, אותו, אותה, אותם ואותן, ולעומת זאת צורן גזירה, שמדובר פה בשם שפתור יכול להיות לעתים פועל. בהצלחה לכם.